קודם כל, המשפחה שלי פה, גם אני יהודי. בגלל זה אני באתי לפה. Les immigrants éthiopiens sont devenus une partie non négligeable de la société israélienne. Près de 110 000 d'entre eux se sont intégrés dans tous les secteurs du pays. Toutefois, les difficultés à traverser restent jusqu'à ce jour nombreuses. InfoLive TV a enquêté pour apprendre à mieux connaître cette communauté. Nous avons interrogé le directeur du centre d'intégration de Mevaseret Zion qui nous a parlé des caractéristiques de cette immigration. העלייה בעצם מתחלקת לכמה, נקרא לזה גלים. זאת אומרת, אני לא מדבר על עלייה שהייתה פה בשנות ה-50 של בודדים, אבל אם מדברים על עליית האתיופים, אנחנו מדברים על תקופה של מה שאנחנו קוראים מבצע משה, עלייה באמצע שנות ה-80. לאחר מכן הייתה עלייה ב-91, זה מבצע שלמה. היו עוד, אחרי מבצע שלמה היו עוד עליות מה שנקרא קטנות, ובעצם מ-99 יש עלייה של כ-300 משפחות שבאות הנה, זאת אומרת מגיעות לארץ פעם בחודש, וחלק מגיעות למרכז הקליטה פה במבשרת. Israël a reçu les Juifs d'Éthiopie à bras ouverts et mis en place des programmes afin de faciliter leur adaptation. Mais le passage d'une vie rurale et traditionnelle à une société plus urbaine et moderne n'a pas été simple. Les jeunes Éthiopiens, contrairement à l'ancienne génération, se sont plus rapidement adaptés, notamment grâce à des cours permettant l'apprentissage de l'hébreu. Cette situation provoque souvent des clivages au sein d'une même famille. התהליך הוא כזה, בהתחלה איך שהעולים מגיעים, הם עוברים מיון, ואחרי שהם עוברים מיון, כל אחד נכנס לכיתה שלו, ומתחיל, בין אם זה למד או לא למד, מתחיל ממש את האותיות מההתחלה של עברית, ועט מתחילים להגיע למילים, למשפטים, וכמו שראיתם, הם התלמידים החכמים והטובים, שזה פשוט לפי שלבים. התהליך לכולם זה קשה, קודם כל זה עברית, שלא כמו בשפתם או כמו באנגלית, זה קודם כל מימין לשמאל, שזה לא רגיל, והאותיות לא לטיניות, לא באמהרית, וזה יוצא מן הכלל, אז זה קצת קשה, אבל מתגברים. בדרך כלל, כמה זמן לוקח לעולה מאתיופיה ללמוד עברית, תלוי הגיל, אני מבין, אבל ללמוד את השפה ולהיכנס לחברה בלי בעיות. להיכנס לחברה זה תהליך ארוך, אבל להתחיל לדבר זה כבר בחודש הראשון יכולים להתחיל לדבר, זה כמובן תלוי במורה וגם תלוי בתלמיד עצמו. מה אתה מרגיש כמורה לעברית? אני מרגיש שבהתחלה הייתי כמוהם, בהתחלה למדתי ואני מכיר את הקשיים האלה, כשאני עוזר להם אני עושה את זה מתוך הלב, וזה פשוט עושה לי טוב שאני תורם לחברה הזאת וגם לחברה בישראל, להיות מין מגשר. Les Juifs éthiopiens ont immigré en Israël dans le cadre de la loi du retour et ont ainsi obtenu leur citoyenneté. Parallèlement, on trouve les Falashmoura d'origine juive mais qui se sont convertis au christianisme. Nombreux sont ceux qui ont décidé de retourner au judaïsme et vivent aujourd'hui en Israël. Ainsi, la décision du ministère de l'Intérieur de suspendre cette rallia a déclenché une vive polémique. אני מרגישה טוב לגור בישראל, אבל אני לא מרגישה טוב. למה? למה? כי משפחה שלי נשארו באתיופיה הרבה זמן, אבל אני לא מרגישה טוב. את רוצה שהם יבואו? כן, חיכו הרבה זמן באדיס אבבה. Nous avons voulu savoir ce que pensaient les immigrants éthiopiens de leur intégration au sein de la société israélienne. Pour cela, nous avons été interrogés Almayou Al-Klilou, propriétaire d'un restaurant de cuisine éthiopienne à Jérusalem.
Pour lui, il est important de conserver ses coutumes et traditions. I want for my kids to be in the future not to forget their identities, their Ethiopianism, where they come from, and then as much as I can, I want them to teach them my culture, my food, because, and then, you know, in my opinion, in my vision, someone has to be mixed with other nations, nationalities, with, you know, respect of the others' culture and the respect of the others, you know, where did he or she comes from. Selon Al-Mayou, la communauté éthiopienne doit faire face à de nombreuses difficultés et ressent un fossé avec le reste de la société israélienne. Bien que les Éthiopiens effectuent souvent des travaux nécessitant peu de qualifications, il existe aussi des cas de réel succès. מטבע הדברים, בגלל נקרא לזה השוני, אפשר להגיד השוני התרבותי בין אתיופיה לישראל, העלייה הזו יש לה קשיים מסוימים, אבל יש לה גם הצלחות מאוד גדולות. חלק מהעולים פה השתלבו בצורה מצוינת בחברה הישראלית. יש הרבה אקדמיים, הרבה חיילים בצבא, קצינים בצבא, מקצועות אחרים. אבל מטבע הדברים, בכל עלייה יש גם, כמו שציינתי, משברים וקשיים לא קטנים. אי אפשר להתעלם מהם. מתבטא בעיקר באנשים שלא מצאו את מקומם פה, שקשה להם להשתלב, עדיין לא רכשו את השפה שהיא המפתח לכל השתלבות בכל חברה. אנחנו מודעים לזה שיש גם קשיים עם בני הנוער, עם הילדים, חלקם נושרים מבתי הספר, גם הנושא של עבירות על החוק במספר לא קטן. אבל אני אומר שאלה קשיים שצריך להכיר בהם, אי אפשר להתעלם מהם, אבל צריך לטפל בהם, ותמיד צריך להסתכל דווקא על המצליחים כמודל. Actually, I saw, you know, a lot of people, you know, they start, you know, living in a poverty line, actually. But in general, to compare to where they come from, it's a good way of life. But according to ordinary Israelis, to compare to the ordinary Israelis, still, you know, the government has to work a lot. צריך לזכור שחלק גדול מעולי אתיופיה הגיעו מאזורים כפריים, ובעצם חלק מהמדיניות פה של קליטת עלייה זה גם לתת להם הכשרות מקצועיות. בתחומים שונים, החל מרכב ומסגרות ונגרות וכו'. ועדיין אתה יכול למצוא לא מעט עולים מאתיופיה שעוסקים בעבודות, תראה, כל עבודה מכבדת בעליה, זה ברור. אבל עוסקים בעבודות, בוא נגיד, שנחשבות מבחינת מעמד לעבודות פחות פחותות, נקרא לזה כמו ניקיון, או עבודות גינון, או דברים כאלה. זאת אומרת, יש גם כאלה לא מעטים. יש הרבה קשיים. אני חושב שזה, נקודת ההתחלה היא נקודת ההתחלה קשה מאוד מאתיופיה לכאן. אבל הערכה שלי, בסופו של דבר, הדור הצעיר כן עושה טוב, נקלט היטב בארץ, הוא עדיין בתהליך, אבל לדור המבוגר, למשל להוריי ולדודים שלי, קשה להם. אני יודע, אבל הם מעולם לא מסתערים למה באו לארץ. זה לי נותן כוח וחיזוק והערכה אליהם. הם ידעו שבאים לכאן לשלם מחיר אישי בתהליך הקליטה שלהם, אבל הם מבטיחים את חיותם של בניהם, צאצאיהם בארץ המובטחת, וזה הדבר הכי חשוב. Tandis que beaucoup de personnes se sont concernées par la situation des immigrés éthiopiens en Israël, une compagnie de high-tech a pris le parti d'œuvrer à ce sujet. La société Infinity Information Technology a décidé, il y a quelques mois, d'engager 15 ingénieurs issus de l'immigration éthiopienne. Les ingénieurs sélectionnés ont à présent rejoint les équipes de plus de 100 firmes de la zone industrielle de Netanya. Celles-ci développent des technologies servant à la communication, au système financier, ainsi qu'au domaine de sécurité gouvernementale. Cette compagnie espère servir d'exemple à d'autres qui n'ont pas l'habitude d'employer des Israéliens issus de cette catégorie sociale.
Il y a quelques jours, la Knesset a approuvé le projet de construction du premier musée consacré à l'héritage et aux traditions de la communauté éthiopienne. Shlomo Moulet, le premier député issu de l'immigration éthiopienne, reconnaît que sa nomination au Parlement est une fierté non seulement pour sa famille, mais aussi pour toute sa communauté. וזה אחד הנקודות, לא הכל. אבל אמנם חבר כנסת אחד הוא לא משמעותי בגדול, אבל אני חושב שכנסת ישראל היא מסמלת את בית הנבחרים של מדינת ישראל. אחד מבין 120 נבחרי ישראל, זה בהחלט חשוב, ואני מקווה שבעוד כמה שנים לא נדבר על זה שיש יוצאי אתיופיה חבר כנסת, זה יהיה מובן מאליו. La société israélienne est complexe et comporte de nombreuses facettes. L'immigration éthiopienne en est à présent une de plus. Ils sont arrivés avec leurs rêves, leur espoir et leur volonté de faire partie de cette nation. Et pour ceux qui sont nés en Israël, il n'y a pas de doute que ces buts ont été atteints.